היי חברים, מה קורה? כאן רפאל. אז אחרי יום מטורף ובהמשך לסרטונים הקודמים שכבר העליתי, רציתי איזשהו סיכום קצר, באמת כמה שיותר קצר, על מה קרה היום ואיפה אנחנו עומדים מבחינת החיסון לקורונה. תראו, כרגע מה שיש כמה וכמה חברות שבעצם במרוץ כדי להשיג חיסון, וגם חשוב להכניס כמה וכמה דברים לפרופורציות, תוך כמה זמן החיסון הזה אמור להגיע. יש גם עוד חברה שבעצם נקראת מודרנה, שעובדת גם כן על איזשהו חיסון. אז אני רוצה שנייה אחת להכניס הכל לפרופורציה. בעצם היום הודיעה חברת פייזר וביו-אנטק שהחיסון שלהם לקורונה בעצם אפקטיב, הוא בעצם עוזר או משפיע ב-90% מהמקרים. זאת אומרת, מעבר לטייטל המפציץ, בעצם יש סוג של בשורה. בואו נסתכל בתכלס מה זה אומר מבחינתנו. החברה עשתה ניסיון, לקחה 43 אלף אנשים שהשתתפו בעצם בתוך הניסוי הזה, והיא נמצאת בשלב השלישי. זאת אומרת, השלב שכבר הם כבר עושים איזשהו ניסוי בבני אדם, והם יכולים לקפוץ ל-FDA, לרוץ אליהם ולבקש איזשהו אישור זריז בשביל שלמעשה יוכלו להתחיל. בסיבה לאישור המזורז שיבקשו מ-FDA זה בעצם emergency. מה שזה אומר שהתרופה הזאת תינתן, קודם כל היא תינתן למבוגרים, לאוכלוסיות בסיכון, ומה שמעניין שמה שהחברה אומרת שהיא תוכל לספק, בעצם נקרא לזה בשלב הראשון, באזור ה-20 מיליון חיסונים, ואחר כך היא תוכל להגיע עד מיליארד, מיליארד וחצי חיסונים לאחר מכן. זאת אומרת, בסופו של דבר, ברגע שכל זה יאושר ועד שזה בעצם ייכנס, יש פה כמה וכמה דברים שעוד לא, מה שאני מצאתי, אם אתם כמובן מצאתם משהו אחר, תקנו אותי, ואני אשמח לדבר על זה ולראות מה העניין. אבל מה שאני ראיתי, לא ראיתי איזשהו פירוט לגבי אוכלוסיות בסיכון, לגבי איך זה משפיע על ילדים. המנכ"ל עצמו של פייזר אמר גם כן שהוא לא יודע כמה זמן החיסון הזה יחזיק מעמד, ואנחנו רואים גם כל מיני מוטציות אחרות של קורונה, והוא לא יודע גם להגיד בעצם איך זה משפיע על כל המוטציות, ואיך זה משפיע לאורך זמן. זאת אומרת שאנחנו צריכים לקחת את הדברים האלה יחסית בערבון מוגבל. מה שאנחנו רואים גם כן שחברת מודרנה, זה כתבה מוואלה בריאות שפורסמה בחודש אוקטובר. כמובן שיש פה דברים עוד יותר מעודכנים, אבל באופן כללי שתבינו קצת את הלך הרוח. החיסון לא יהיה מוכן עד אביב 2021, זאת חברת מודרנה, חברה שישראל חתמה איתה על הסכם, ובעצם פייזר הקפיצה, נקרא ככה, את כל הבורסה. מניות הטכנולוגיה פחות עלו, כל שאר המניות, כמובן מניית פייזר, ומניות כמו בואינג וכולי, מה שדיברנו בסרטון הקודם, אני לא אחזור לזה, רוצה להתרכז בעיקר בחיסון. אז כל המניות עלו, אבל צריך לקחת בחשבון שזה לא ודאי. זאת אומרת, יש כותרות מפציצות, אנחנו עוד לא יודעים מה בפועל יקרה. קחו את הדברים האלה בערבון מוגבל, בין אם אתם יוצאים מניות קיימות, נכנסים לפוזיציות חדשות. תשימו לב שגם המנכ"ל עצמו אומר שהוא לא יודע. כרגע הוא לא יודע כמה זה יחזיק, זה משהו שהוא יחסית ראשוני. המספר נבדקים, ה-FDA תצטרך גם כן איזשהו, נקרא לזה ככה, איזושהי בדיקה יותר רחבה, עם יותר אנשים, עם יותר הדבקות. בסין למשל וברוסיה, מה שבסין עשו, הם בעצם סוג של הזריקו לחיילים סינים קורונה, ובדקו את החיסונים שלהם. במדינות דמוקרטיות זה לא משהו שאפשר לעשות, אז אתם יודעים, מן הסתם לא עושים את זה, אבל לוקחים מדינות שבה יש בעצם הידברות מאוד גבוהה, כמו, נקרא לזה ככה, כמו ברזיל, וכולי, ומנסים לראות מה קורה שם. אז בואו נראה, מבחינת דצמבר אנחנו מדברים על שימוש רחב מבחינת דצמבר, נקרא לזה הרבעון השלישי של 2021. יש לנו, קחו בחשבון, לא משנה איזה חברות אתם מחזיקים, יש לנו פה עוד דרך יחסית ארוכה, עוד כמה חודשים שבה חברות שבהם אתם מושקעות, עוד כמה רבעונים שיעברו ודיווחים, אבל מה שאני הייתי עושה זה מתחיל לארגן פוזיציות שהן לכיוון יציאה מהמשבר. זאת אומרת, לקראת אפריל, אני מאמין שיהיה לנו מרץ-אפריל איזה שהן תשובות ודאיות. כמובן שכל הנושאים האלה יתחילו ויעברו דרך האוכלוסיות, אם הם יאושרו, אתם יודעים, בצורה זריזה מאוד בשביל קורונה. אוכלוסיות בסיכון, זה גם כן יקל על ממשלות מבחינת כמות מתים וכולי, הם יראו יותר טוב, יכולו להתחיל לפתוח סגרים, לפתוח
את בתי הקולנוע, את הטיסות וכולי, ואנחנו גם כן נראה איזשהו שימוש, נראה את התגובות וכולי. אז מה שרציתי רק להגיד זה שלמרות כל הסרטונים, הסרטון הזה שאני העליתי לפני הסרטון הזה והסרטון הבא שאני אעלה, באמת שמתייחס באופן ספציפי יותר לזום ולפייבר, שימו לב שזה עוד לא נגמר. כרגע אנחנו בתקופת ביניים, עוד לא ברור, אז תיתכן תנודתיות יחסית גבוהה לדעתי, יכול להיות פתאום איזשהו קושי בפייזר שיגידו שעל מבוגרים זה פחות עובד, על ילדים זה פחות עובד, שצריך לעשות את זה בצורה כזו או אחרת, שלא יוכלו להעביר את החיסון כי הוא צריך להישמר בככה וככה, כל הדברים האלה, גם כן החיסון הזה ניתן בעצם בשתי פעימות, יש פה המון משתנים שיכולים לגרום לעלייה או לירידה במחיר המניות לפי הסקטורים שונים, קחו בחשבון, תתעדכנו, תשימו לב, כדי שזה לא יתפוס אתכם, אתם יודעים, פתאום אתם תתעוררו ולא תשימו לב מה קרה, למה זה עלה, למה זה ירד. זה הכל, רק איזשהו עדכון קצר ספציפית לגבי פייזר, לגבי החיסון קורונה, ונתראה בסרטון הבא.